היום אנחנו נמצאים בנחשייה של בית החיות, ואנחנו רוצים להראות לכם היום כמה מינים של קופים. כאן יש לנו את כוח הספייניטל, כוח זנב קוצני, מין של כוח די קטן, זה האורך הסופי שלו, מדובר בפרט בוגר. הכוח הזה ניזון בעיקר מחרקים, מצרצרים, מסחלים, מתיקנים. הם מאוד מאוד אוהבים חום, כפי שאמרנו, מגיעים מאוסטרליה, ונקודת הרביצה שלהם יכולה להגיע ל-35 עד 40 מעלות. חוץ מזה הם בעלי מזג די נוח, עם תגובות אכילה יפות. הם נוחים מאוד בין היתר בגלל שהם בגודל שהוא מאוד מאוד נוח וזמין. חוץ מזה הם דורשים UV, כפי שאתם יכולים לראות, זה הפרט שהוא ככה זריז ואוהב לרוץ. אנחנו תכף נראה לכם עוד כמה מינים. כאן יש לנו את כוח הסוואנה, זה מין של כוח קצת יותר גדול, זה עוד לא גודל סופי, הם יכולים להגיע לגודל שהוא קצת יותר גדול, בין 80 סנטימטר למטר במקרים נדירים. גם הם מין של כוח מאוד מאוד מעניין, גם בגלל הממדים הקטנים שלהם, וגם בגלל שהם ניזונים בעיקר מחרקים, כמו כל הכוחים דורשים UV. מגיעים ממרכז אפריקה, נחוצים בסוואנה של אפריקה, אפשר להבין מהשם שלהם. בהחלט כוח מאוד מאוד יפה. אפשר לראות שיש פה גם מין שריון כזה, אור שהוא קשיח, הוא עוזר הרבה פעמים להגן עליהם בטבע. תודה שהייתם איתנו, אנחנו נתראה בקרוב. אני אשמח אם תעקבו אחרינו בפייסבוק, תעקבו אחרינו ביוטיוב, תלחצו על הפעמון לקבל עדכונים. אני הייתי שחף מ-Exotic Pets, כמובן ביחד עם אתר סנייק, שיש בו את כל הדפי גידול, דפי מידע, ועוד כמויות ענקיות של ידע למי שאוהב זוחלים, בעלי חיים, צמחים טורפים ועוד אין סוף של דברים. מוזמנים להיכנס לסנייקס, לבקר באתר, ומוזמנים גם ליצור איתנו קשר אם אנחנו נוכל לעזור במשהו.